רגע, אני עוצר אתכם, רגע, אני מיד שב אליכם, כי מצטרפת אלינו עכשיו גילה פינקלשטיין, המוענת המרכזית שלנו הבוקר. שלום, בוקר טוב לך גילה פינקלשטיין, חברת ועדת תירקל. בוקר טוב. מה חשבת כששמעת על ההחלטה של פרנקל להתפטר? הלב נחמץ, ממש הלב נחמץ, שככה מעוללים לאישיות כל כך בחירה ומכובדת וללא שום מעצורים. התחושה שלי הייתה שנמאס לו מהרכילות, מהבחישה הבלתי נילאת, מהשמצות חסרות המעצורים. סך הכל, מדינת ישראל וכרגיל, עם ישראל, הפסידו, נגיד, עם שם עולמי, שזכה להערכה בצמרת הכלכלית, הפיננסית ומקצוען, כלכלן מהשורה הראשונה, ואל תשכח גם חתן פרס ישראל. בקיצור, אדם עתיר זכויות, שאנחנו צריכים להודות וישר כוח לראש הממשלה שהצליח להשפיע עליו ולהביא אותו חזרה. אדם כל כך מוכשר. אבל גילה פינקלשטיין, בסאבטקסט של הדברים שלו, יכולתם למנוע את זה. הוא ציפה שוועדת תירקל, שאת חברה בה, הייתה הורגת את, את, את הסיפור הזה צ'יק צ'ק, אבל התעכבתם והעסק הזה נמשך והרכילויות נמשכו. מה הייעוד של ועדת, מה תמצית הייעוד של הוועדה? מפנים אלינו מידע רלוונטי שמחייב התייחסות ולא יכולים לקבל החלטה כלאחר יד לתפקיד כל כך חשוב ורגיש. למשל, אני אתן לך דוגמה. כתב באחד העיתונים שאני לא אזכיר את שמו, ניסה להטעות את הוועדה וכתב שיש תיק פתוח נגדו בהונג קונג, וזה שקרי, יש מסמך של הרשויות על תיק סגור. אז כתבו בלי בושות, כל הנה, אני מחזיקה עוד עיתון אחר ביד עכשיו, שכתוב שבשיחה טלפונית שערך בעיתון, עיתון מאוד מאוד ידוע שלא אגיד את שמו, בעיתון אחר ממה שאמרתי לך קודם, שכתוב שבשיחת עברה שערכו איתו חברי הוועדה, הודה כי אכן היה מדובר בחשד לגניבת בקבוק בוסים. אני שואלת אותך, איך אפשר כך, מה תהיה התוצאה שאיש לא ירצה להתקרב לפעילות ציבורית, וזה פספוס. אבל בסופו של דבר, גילה פינקלשטיין, אבל בסופו של דבר, האיש הופיע מולכם, נתן את הגרסה שלו. האם הגרסה של פרנקל, ואת יודעת יותר טוב מכולנו ומכל עיתונאי ומכל אחד שמדבר או מרחל, האם הגרסה של פרנקל היא קליר קאט? אם ואם כן, מדוע לא השארתם את זה על המקום? או שאת אומרת, יש כאן בעייתיות בגרסה. לא, אני לא אמרתי. אמרתי שאנחנו כוועדה צריכים לבדוק ולהתייחס, לחשוב גם להגן עליו בפני בגצים, שיהיה חומר אצלנו, ואנחנו בדקנו, ואנחנו לא קוסמים ולא עושים בבת אחת ומהר. אנחנו עובדים, ועומדת לפרנקל חזקת היושר, דברים נעשו בתום לב, והסיפור הזה, האירוע שהיה לפני 7 שנים בהונג קונג והסתיים בלא כלום, הוא אירוע מגוחך שהמקור שלו באי הבנה מצערת. זה טוב אולי לשיחת רכילות אחר הצהריים בין חברים. תשמע, אין בפנינו אף גורם, אדם או מסמך, אפילו לא מקור חסוי שמעלה חשד למעשה פלילי, לא ראוי שפרנקל עשה. ואני אומרת שיש כאן משהו עצוב בטון הציבורי, שהוא כוחני ודורסני, ובוצע כאן רצח אופי שיטתי לכלכלן שהוא מדרגה ראשונה, שוויתר על שכר גבוה בתפקיד מכובד בחול, קראו לו לדגל, הסכים לשוב לשירות המדינה. וממש הפכו את דמו. אז למה לא השארתם, גילה פינקלשטיין? אז למה לא השארתם? רגע, ניב, בוא ננסה לבדוק איתה את הנושא של היועץ המשפטי לממשלה. שלום לך, גברת פינקלשטיין. את אומרת דברים מאוד חריפים פה, בוקר טוב לך. את אומרת פה באמת דברים חריפים שאני חושבת שהם לא צריך לעבור ליד האוזן שלנו. שאלה, מה הייתה עמדת היועץ המשפטי לממשלה בסיפור הזה? זה לשאול את היועץ המשפטי, וכרגע אני לא נמצאת בדיון של ועדת תירקל. לא, האם הוא ביקש מכם כוועדה? לשאול את היועץ המשפטי. האם הוא הנחה אתכם כוועדה? להפנות את השאלה שלך ליועץ המשפטי, תסלחי לי. וואי, זה קעת. אני שואלת, האם הוא הנחה אתכם כוועדה? שנייה, ברק. האם הוא הנחה אתכם כוועדה להמתין לאיזה בדיקה שלו, או להמתין לאיזושהי תוצאה של משהו כזה או אחר? תרשי לי לא להתייחס לסוגיה הזאת, כי אני עכשיו לא במהלך ועדת תירקל, ישיבה של ועדת תירקל. הפנו ומפנים ו... תנו הרבה חומר, מידע רלוונטי שמחייב התייחסות, וזו התמצית של הייעוד של הוועדה, לבדוק את כל החומר, והגיע חומר רב ולבדוק אותו. אבל אם אני שומע, נעשו בתום לב. כן, אבל אם אני שומע את עמדתך הבוקר, ואת אומרת דברים מאוד ברורים, את שוכנעת שזה שטויות ושאין כאן שום דבר. אני אומרת שהיה כאן יציאה מהפרופורציות. גם של היועץ המשפטי לממשלה יכול להיות? שרצה אולי להיות יותר צדיק מהאפיפיור במקרה הזה? מה אתה שואל? גם אולי של היועץ המשפטי לממשלה שרצה להיות כאן... אני לא מדברת על היועץ המשפטי לממשלה. אני יודעת להגיד שפרופסור פרנקל היה האיש הנכון, במקום הנכון ובזמן הנכון. וחבל שבוצע כאן רצח אופי שיטתי.
עם ישראל הפסיד, כרגיל הציבור הישראלי מפסיד. הגברת פינקלשטיין, אני מצטער, כן, אני פשוט, אני מצטער שאני מתערב, פשוט אני חייב להגיד לך, נשרפו לי האוזניים ממה שאמרת בדקות האחרונות. אני מצטערת, כדאי אולי שלא תהיה בתוכנית הזאת, יש עוד אנשים שמדברים כמוני. יכול להיות, יכול להיות, תצטרכי לדבר כנראה עם אורחי התוכנית. אל תשכח שהייתי מנהלת בית ספר, אני מדברת כמו מנהלת. מצוין. אוקיי, ברק, השאלה. אני חושב שהגברת פינקלשטיין קצת לא מבינה מה תפקידה במסגרת ועדת פירקל. זה חמור מאוד מה שאתה אומר. הבעיה אינה האם מר פרנקל פילח או לא פילח, האם זה בוסם או זה טיק, האם זה בהונג קונג או בבייג'ינג או בניו יורק או ב... אני לא יודע איפה, באונלולו. הבעיה הייתה שמר פרנקל... תגיד לי, רגע, רגע, גילה פינקלשטיין. תסלח לי, רק שמרוויח מיליון שקל בחודש, אז הוא צריך לפלח בוסם ויפה ככה לדבר? גילה פינקלשטיין, בוא ניתן לו רק לשאול את השאלה ואז תוכלי להגיד. תקשיב, רק רגע, תרשה לי. נעשה כאן מאמץ מכוון וזדוני למנוע את המינוי, במילים אחרות. מצד מי? מי רצה... רגע, שנייה, ברק, רגע. מי רצה לעשות את זה? מר פרנקל לא דיווח אמת לוועדה הבכירה ביותר של המינויים הבכירים ביותר בשירות המדינה. לא דיווח אמת, הסתיר מידע, שינה גרסאות. האם זו התנהגות של אדם שלא דבק בו כל רבב, שאינו חושש לגורל תפקידו, שאין לו שום בעיה? זו התנהלות של בן אדם כזה? אני לא חושב, זה לא מנותים. בוא ניתן לגיל הפיגר של לענות. אני לא מקילה ראש במה שאמרת, אבל זה לא נכון לומר שהוא שיקר. הוא חשב שהנושא הזה היה לפני 7 שנים, מסתיים בלא כלום. סליחה, האם מדובר בילד בן 4? מה זאת אומרת? הבן אדם היה מעוקב בשדה תעופה, נלקח לחקירה. האם הוא חושב שזה דבר פעות, שאין לו משמעות עבור האדם שהוא נגיד הבנק המרכזי של מדינת ישראל? מה זה גלגול העיניים הזה? סליחה, אני פשוט לא מבין. זה תפקידה של ועדת טירקל, לראות שאנשים אלה מדווחים אמת. אוקיי, אמרת, ברק, אמרת, ברק, אמרת, גיל פינקלשטיין תגובה. אין בפנינו אף גורם, אף אדם ואף מסמך, ואפילו לא מקור חסוי, שמעלה חשד למעשה פלילי לא ראוי שפרנקל עשה. זה מה שיש לי לומר לך, ועדיין עמדת פרנקל היא בחזקת יושר, והדברים שלו נעשו בתום לב. האם היו אנשים שחשבו אחרת ממך בוועדה, גילה פינקלשטיין? על אדם כזה שהוא פילח, ודבר לא, לא, לא מדובר בכלל על בוסם, המציאו את זה כרגיל, הכתבים המציאו הרבה דברים. האם גם המציאו את זה שמר פרנקל לא דיווח אמת לוועדה הבחירה ביותר של מינויים בשירות המדינה? אמרו לא דיווח, לא אמרו לא דיווח אמת. סליחה, האם נכון שאדם שמגיע לוועד טירקל אמור למסור דיווח מלא על כל התקלות שלו עם גורמי אכיפת החוק? האם זה נכון? כן, אבל האירוע הזה... רגע, זה נכון, אוקיי. האם הוא מסר דיווח מלא? כן. כן. הוא מסר דיווח מלא? מאחר והדיווח הזה הראה לפני 7 שנים והסתיים בלא כלום, אז... אבל סליחה, מסור הסתיים בלא כלום. לפי הנהלים הוא היה אמור לדווח על זה. סליחה, אני לא מבין. מה זה הדבר הזה? אין כאן מעשה פלילי שלא ראוי שפרנקל עשה, והעניין היה מזמן. לא, אבל השאלה, גילה פינקלשטיין, שנייה, השאלה, אם בסופו של דבר את לא מבינה את מה שאומר כאן, ברק, האם הוא לא היה צריך... והמקור שלו היה... גילה, אבל אם הוא לא היה צריך לדווח, אבל אם הוא לא היה צריך לדווח, בסופו של דבר. תראה, אכן צריך על כל דבר לדווח, אבל אם האדם שהוא אישיות גדולה, וזוכה להערכה כל כך גדולה וחתן פרס ישראל, והוא אומר שהאירוע נגמר, נמחק, הסתיים בלא כלום, והיה לפני 7 שנים, הוא לא שיקר, הוא לא דיווח. אני לא מקילה ראש בזה, לא אמרתי, לא אמרתי. הוא אמר שהדברים נעשו בתום לב. ברור, את אומרת במוזניים, ברור, את אומרת במוזניים, את אומרת זה לא... ואנחנו המשכנו לבדוק דברים. את אומרת זה לא בסדר שהוא לא דיווח, אבל מבחינתך זה ברמת הנו-נו-נו, זה לא ברמה של משהו שצריך לפסול אותו. שלמנוע ממנו את המינוי, שאנחנו, איתכן, תראה, זה פעם ראשונה שיש ראש ממשלה ושר אוצר משתי מפלגות שונות, שזה נדיר. חשוב שיהיה כאן גורם מאזן, גורם בעל השפעה, הקשרים בעולם הפיננסי, זה ברור. עם ניסיון, הוא משדר יציבות, יש לו את האסכולה השמרנית כמו לסטנלי פישר, זה מה שאנחנו זקוקים. אנחנו ברור. עכשיו נמצאים במצב כלכלי קשה. גילה פינקלשטיין, החל ממחירי דירות. הנקודה ברורה, עמית סגל לידידנו על הקו, עמית. כן.
כן, תראה, אני מודה שבאמת אין לי שום מצומצם. זה שאתה שותק כל הבור, שותק לוח כל השיחה, מה, כי זה מעניין לך או לא, כי... לא, אני מאזין בעניין. בעניין, אוקיי. אני לא באמת יודע מה קרה שם בהונג קונג, ואני לא חושב שמישהו יודע, אבל אני חושב שגם במקרה הזה, כמו במקרים אחרים, יש תחושה ש... בוא נגיד, מסלקים אדם שאולי באמת לא היה צריך להיות בתפקידו, אבל לא בהכרח מהסיבות הנכונות. תראה, יעקב פרנקל היה אוסף גדול מאוד של בעיות לפני המינוי הזה. הוא מבוגר, המדיניות הכלכלית שלו היא מדיניות ארכאית, יש לו אוסף כישלונות, כל גדולתו ככלכלן, יש לו אוסף די מרשים של כישלונות בשנים האחרונות. ועדיין עושה רושם שהסיפור של הבוסם, שהוא הפך להיות תיק חליפות, בוא נגיד, הרבה מאוד אנשים שלא רוצים אותו מסיבות מסוימות נתלו על הסיפור הזה. אז אני לא יודע להגיד לך, כי באמת עד לרגע זה לא זכינו לשמוע גרסה סדורה ומלאה של האיש, וגם לא גרסה סדורה ומלאה של ועדת טירקל, וגם על זה אולי אני צריך לדבר יום אחד, על כמה זמן לוקח לזה לקבל החלטה בנושאים האלה. כן, זה שאלנו כבר את גיל פינקלשטיין, אבל כנראה שהדברים, לפחות לפי מה שאנחנו הבנו, לא היו תלויים בהם, אלא בגלל הבקשה של היועץ המשפטי לממשלה, אם הבנתי יותר נכון, גברת פינקלשטיין. משפט אחרון? אני לא רוצה לדבר על היועץ המשפטי לממשלה, אני מדברת על זה שיעקב פרנקל כנגיד בנק ישראל, הייתה לו שורה ארוכה של הישגים מרשימים, כיבוש האינפלציה, ההורדה שלה לרמה חד ספרתית שנתית, 250 אלף פיתוח על מטבע חוץ, ומאות אלפי שקלים גילה פינקלשטיין גם על שהוא נאלץ להחזיר כי נלקחו לו כדין, אבל זה סיפור אחר, קצת יותר גדול מתיק חליפות, כן. מוניטין בינלאומי של פרופסור פרנקל. פרופסור פרנקל. פרופסור פינקלשטיין, גילה פינקלשטיין. חברת ועדת טירקל, תודה שדיברת איתנו הבוקר. תודה רבה, יום נעים. רבותיי הפרשנים, רצינו לדבר גם עניינים מדיניים.